מה זה מה שמנוני? שמנוני? הנה תאמר את זה. שמנוני. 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 אח אילי. אח, נו מה אתה דפוק? הצלחתי לבד. איך? לא יודע. לחצתי על זה, הסכמתי את זה. טה. מה זה עושה? עכשיו אני קצת צריך עזרה פה. יופי. לא, מה אתה עושה? די, אני! כן, כולם, ואנחנו כבר מכירים את המפה הזאת בגלל שהיינו בחלק הזה של הרדסטון, ואז דחפתי איתי ללבה. אבל מה יעזור לך? יש שם לבה. לא נורא. מצאתי. איפה אתה? נו אילי. אתה בא אולי? אתה רוצה לבוא? תגיד. לא, אני מניח שיש לי פה משהו לעשות. הנה זה. הנה מה? אתה אמור להשאיר כאן את הרדסטון כדי שנעלה לזה. אבל אין... איך אתה רוצה... לא שמתי לב לכפתור. איפה יש לך את הכפתור? למה אני בכלל לא מצליח להיכנס? מה זה קול מוד? מה זה? מה זה? הצילו! אח, ייי! איזה מספיק. רגע, זוז. תקפוץ למעלה. נו, תביא לי שנייה. אח! די, נו, אילי, תביא לי. ייי. אופסי, לא קפצתי למה. אילי, אנחנו בכלל קופצים למקום הנכון. די, זוז שנייה. אני יודע מה צריך. צריך לקפוץ ל... מה? די כבר. יש פה בלוק דיימונד. וואי! תשבור את זה. מה אתה עושה? צריך ללכת לשם. צריך לשבור את זה. את מה? מה צריך לשבור? מה זה? אתה לא מצליח לטפס לשם. אני אומר לך שלא צריך לבוא לפה. צריך לשבור את זה. את מה? לשבור את לא שמתי לב לזה. שלי, די, תביא. עד שהצלחתי, יש. לא. לקחתי. אז תביא לי, אני בחיים לא פתחתי דלת. רגע, תן לי רק להגיע לשם. נלחץ. עכשיו תביא לי. קודם תעלה אותי. צריך ללחוץ על הכפתור. ואז אני צריך... פרסומות סמיות לסרבר פרו. מה? זה אצלך. לא! דיבלת. ראשון. ייי. מה זה פלשר פלייט? לא. נראה לי צריך ללכת לזה. אוקיי, מצאתי. תלך לזה. למה? תלך לזה. אני אומר לך שלנו. מה זה? וואי. שיט. עכשיו אתה תלך לזה. עכשיו אני... מה? לא בחרת את הנכון. הנה זה. אני חושב שזה. אוקיי. רגע, אל תזוז. הבנתי, זה מבוך. מה? הצלחנו. זה לא עובד. אתה רציני. וואו, מה? אז בטוח יש שם משהו. מה זה חרל? איפה? מה? איך פתחת? וואו, זה ירות עם הרדסטון שאתה עושה. ועכשיו
זה לכאן. אתה יודע כאילו מה אתה עושה? נראה לי. נראה לי צריך לפנות את הדרך, לא? הנה. איכשהו צריך לשבור את הגלס. נו, אז אפשר להזיז אותו עם... עם זה. עם אחד מהם. אוקיי, הבנתי נראה לי. אל תנסו את זה בבית. אולי את זה, ואז את זה. יאללה, די לנשום לתוך הפרק. לא, יש פה פרקור. איך אני מכבה את זה? נראה לי אני הצלחתי. איך אני מכבה את זה? בזה. את זה. למה אתה צריך לכבות אותו? אני כן, ואחרי זה מושך את זה לכאן, וזה ימשוך את הגלס. וואו, אוקיי. אני מנסה איך אתה מכבה את זה. עשיתי ככה. הנה! מה? לא הייתי צריך להדליק את זה. מה? אתה רציני איתי? זה לא, זה פיסטון רגיל. זה פיסטון רגיל. יש פה סטיקי פיסטונס. הנה! פה יש ליד הגלס סטיקי פיסטון. ומה זה יעשה? לחזור לכם עוד שנייה. תרציני איתי. כן. טוב, בוא נוותר. איך נוותר? נהפוך לגיימוד. בואו נעשה לכם קצת מאחורי הקלעים. אז כן, כולם החלטנו שאנחנו מוותרים. הנה, לקחנו. היי פרה. תהפוך לגיימוד 0. הבאתי פרה אבל. 2, זה גיימוד 2. אני הבאתי, די, מה אתה עושה לפרה? פרה זה רצח. אוף, אני בגיימוד 2. אני לא מתה. שרמן, די, אל תשתמש. אתה רציני איתי. איפה אני שם עכשיו את ה... אבל למה זה מהיר? עזוב אותו, אנחנו באמת לא עוזבים את החדר הזה עכשיו. אילי, אתה בא? הוא ייגע לנו בדברים. בוא, לאן אתה הולך? בוא. לאן? איפה אתה? אבל יש לי רדסטון טורץ' ביד. שים את זה... רדסטון? אז בוא. אי אפשר לשים את זה על הסמר. אי אפשר לשים את זה בכלל כי אני על גיימוד 2. מה זה פה? איפה? תבדוק מה הכוחות של הרדסטון טורץ'. אולי אני צריך לשים את זה על הדיימונדס? כן! תקפיץ אותנו. אוקיי, אני פה. מה איתי? עכשיו אני צריך לקפוץ ל... אתה יכול להקפיץ את עצמך כמו שאני. לא בטי. אילי זוז ואני מקפיץ. אני מקפיץ שנייה את עצמי. זוז. איך עושים את זה? לא. אני עושה לך טיפיס. חכה כסף. אתה לא יכול, אתה לא אופי. אז תעשה לי טיפיס. לא, אני לא מאמין, חכה, אז תזוז. אתה יודע מה? תעלה. לא. תעשה לי עוד פעם. עזוב. אתה פשוט עומד פה ולוחץ על כפתור. אבל זה לא עובד, סתכל. יש! אוקיי, יש לנו וודן אקס ולדר. אז תלך לכאן. נראה לי. רגע, מה זה פה? כן, זה פה, אני פה. עכשיו פה יש עוד לדר. מה זה החור הזה שם? אני אנסה... יש שם לדר. רגע, מה הקשור לדר? מצאתי. יש שם... זה. שרמן. שיט, אני לא יכול להוריד את הסולם. עם האקס. זה הביא לך. מגניב. בוא לפה, אני רואה. שנייה, יש פה. יש שם גם חור? כן. אין חור עוד אחד? הופה, עוד לדר. אבל יש עוד כאלה. כרגע קיבלתי עוד לדר.
תן לי את הלדר הזה. זה קל. יש לך פה אחד. הוי! רגע, אני יכול לרדת ולקחת איכשהו את הלדר הזה. כן. תן לי. ואז אתה תשים לי אותו. אתה תשים לי אותו מלמטה. כן. קח. תן לי. קח. יאללה, רד. תיקח את הלדר. נו, רד. עלה. חיי. לא! רגע, אני אעשה את זה ככה. תעשה את זה אחד כן, אחד לא. רגע, חכה עכשיו. תוריד את האחרון, תביא לי אותו איכשהו. תלך אחורה בשיפט. אחורה. שים אחד מעליי. רגע. כנראה שאני אעשה את זה, תן לי. לא, אז אתה ככה משאיר אותי למטה. לא יודע מה לעשות. אבאלה. תביא לי את הגרזן, אילי. איך אני מגיע לשם? תביא לי את הגרזן. רגע. תחזור לכם עוד שנייה. וואו, אין לי מושג בכלל איך הגעתי לפה, אבל זה לא עושה כלום. שיט, תביא לי את הגרזן. אתה יכול לקפוץ את זה. אבל מי יודע, אולי זה עוד חשוב. וואו, רק פלשר פלייטס אחד. מה אתה דפוק? תסתכל. מה? לא הבנתי מה צריך לעשות. נראה לי כאילו שלא יהיה סטון. ההפך, שיהיה סטון. לא, נראה לי שלא יהיה סטון. נו, איך עושים את זה? אתה אמור שלא יהיה סטון. וואי, לא ללכת סתם ככה. איך אתה עושה את זה? תלחץ על הכפתורים. גם שלי הפך לי. אוקיי, עכשיו כל השורה הזאת. לא הבנתי, זה הפוך. צריך לקפוץ. אבל אתה עושה את זה עוד פעם. תן לי רגע לנסות לבד. קצת הפוך. תמלא רגע הכל. איך אתה רוצה שאני אמלא הכל? מה? שקט. יואו, איך אני עושה את זה? נחזור לכם עוד שנייה. היא לא מפציץ את השט. מה זה? מה עושים פה? מה קיבלת בצ'סט? נראה לי צריך לשים את כולם בשורה ואחרי זה לפרק את הבלוק. שאלתי מה קיבלת בצ'סט אבל. לא קיבלתי כלום. מה? אבל יש פה צ'סט. נו, ואיתה פותחים את הדלת. לא! הדלת נפתחה. לא. מה קשור הצ'סט לדלת? לא הבנתי מה צריך לעשות. זה טראפ צ'סט. די לנשום לתוך ווי. אילי, לא הבנתי מה אתה עושה פה.
לכם עוד... אז כן כולם, אני בסרבר פרו, ועכשיו אני מעריך את הסרבר. איזה הצצה למאחורי הקלעים. וזה המיינקראפט שלי. אילי, נחזור לכם עוד שנייה. אילי! יופי, אילי מדבר. נחזור לכם עוד שנייה. פשוט אני רוצה לעשות פה אפקט קטן. רגע, מכבים את זה. אילי, שמע את זה, כי יש פה עוד את הגיימוד ממקודם. שהיינו בחדר מה, למה זה לא לוקח את זה? שהיינו בחדר עם ההמון זה. קחו פקודה לחיים. אילי. מה? קיבלת אפקט? כן. יופי, עכשיו בוא נעשה לעצמי כדי שיהיה פה קצת קצת אור. הצלחתי. באמת? לא. מה עושים פה? נו. אני תקוע בתוך הבלוק. הצלחת! יש! עכשיו מוצאים איך להוריד את זה מזה. הנה. תפתח לי. אוקיי, יש לי סטיק לתקוע בך ולבר. את הלבר אני מניח ששמים פה. זה לא מגיע. תשבור עם הסטיק את זה. זה מה שאתה חושב שעושים? אי אפשר. את הרדסטון. איזה מגניב. זה מביא לך את הרדסטון? לא. פאק. תחפש בתוך התיבה. אין מצב שזה לא מביא. מה עושים אז? אין ברירה, חייבים לעבור לגיימוד. מצטער. מאיפה הגעת לפה? רגע, מה זה? אבל עדיין נעלמו לנו כל הרדסטון. שיט! מה? למה עשינו את זה? למה עשינו את מה? רגע, אז נחזור למה עשינו את זה? שברנו. למה? טעות. אוקיי, תביא לנו כמה רדסטון. כן, אחרי הכל עדיין בטעות הרסתי את כל הרדסטון. 4. אוי, לא גיימוד 0, גיימוד 2. נראה לי נסיים את המפה עוד בפרק. מצטערים, נגמר הזמן. אופס, אילי. תכלס, הכנתי עכשיו רדסטון טורץ'. הכנתי אותו מהסטיק מקודם ומרדסטון. סטופ. נראה לי שסיימנו. תלחץ על זה, לא סיימנו. מה אתה רוצה שאני אלחץ? איך אתה רוצה שנעבור? טוב, אז כולם, איך אתה רוצה שנעבור? מה, סטופ, באמת, מראה. עוד כמה פאקינג עולמות יש. הכל תראו בפרק הבא של מפות ונהנות.